לא שהגיע, כל הסיפורים שלך לא שווים שמיעה. לא ביקשתי מלך שיבטיח הרמוניות, ואותי בכסף לא תוכל לקנות. אני בא לסתום כי אני לא מתנשא, לא לוקח על כל מה שאני לא רוצה בחור נחמד לצעוד איתו לאט, לתת לו יד, לצעוד איתו לאט. אל תסתום כי אני לא מתנשא, לא לוקח כל מה שאני רוצה בחור נחמד לצעוד איתו לאט, לתת לה יד, לצעוד איתה לאט. איך מרגישה כמו ספינה טרופה, שתתי לבד ומסביבי הכל סופה. סע מכאן יא חביבי, לך תמצא את עצמך, אני לא חושבת שהבנתי את הראש שלך. אני בא לסתום כי אני לא מתנשא, לא לוקח על כל מה שאני רוצה בחור נחמד לצעוד איתו לאט, לתת לו יד, לצעוד איתו לאט. אל תסתום כי אני לא מתנשא, לא לוקח כל מה שאני רוצה בחור נחמד לצעוד איתו לאט, לתת לה יד, לצעוד איתה לאט. אני בא לסתום כי אני לא מתנשא, לא לוקח כל מה שאני רוצה בחור נחמד לצעוד איתו לאט, לתת לה יד, לצעוד איתה לאט. לכלוכית, תנקי, תרחצי, תשטפי. תחפשי, תייבשי, תקפלי. תעשי לי שפם. תבשלי, תתגני, תעפי. תשאבי תטאטי שפחתי. תעשי לי כפות. אני לא יכולה יותר. בנות, מה? אתמול היה נשף אצל הנסיך, נסיך. נסיך. והנסיך פגש בנסיכה. נסיכה? שקט. והנסיכה איבדה נעל. נעל. והנסיך עובר היום בבתים ומחפש מי זאת בעלת הנעל האבודה. אני אוכל למדוד? מה יש לך להציע, סמרטוט מכוער שכמוך? אם היית יפה כמוני, אולי היה לך סיכוי. אם הנסיך יראה אותך, הוא יקבל התקף לב. התכוונתי אם הוא יראה אותך. אני לא מאמינה. את לא תדברי ככה לאחיות שלך חוצפנית. עכשיו תנקי עוד פעם את כל הבית. אבל רק לפני כמה דקות סיימתי. אל תתווכחי. הנסיך.
שלום לכן עלמות. שלום גם לך, נסיך. גבר. ובמה זכינו בכבוד הזה? הנעל הזו עבדה לנערה אשר רקדה איתי בנשף. אני רקדתי איתך אתמול בנשף. גם אני. אני דרכתי לך לרגליים. אני עובר בין הבתים, ומי שהנעל הזו תתאים למידותיה, אותה אני אשא לאישה. נסיכה! שרפרף. בבקשה למדוד, שרפרף. כן, בבקשה למדוד. מה זה הדבר הזה? הלו. אוי, קטן מדי. תני לי. קטן מדי. יש לך רגל של פיל. אני מצטער בנות, הנעל הזו אינה מתאימה לאף אחד מכן. ומה איתה? מה עם זאת? היא רק המנקה, היא לא צריכה למדוד, היא תלכלך לך את הנעל. שתלכלך, בבקשה למדוד. אני לא מאמינה. אלוהים! תסתכלי. תנסי לי. בוודאי. מה את עושה פה? כמה פעמים אמרתי לך לא להסתובב כאן? זה שלי. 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 זה היה הבית שלך, שלך. עכשיו זה בית מלון שלנו. שום דבר פה אינו שלך או של אשתך המגונדרת הזו. למה את מדברת ככה? חושבת את עצמה כאילו שהיא לפחות הנסיכה דיאנה. את מתכוונת לנסיכה גייט. דיאנה מתה. מה זה חשוב? מתה חיה. בכל מקרה, אני אטרטר את האורחים שלך ככה שגם בעוד 40 שנה אף אחד לא ירצה לבוא לכאן. למה ככה? ככה! אולי תחשבי על זה שוב. פויו? כן. אל מי אתה מדבר? מכשפה. אני מכשפה?
שמה. טוב, אני אפילו לא רוצה לשמוע. אתה, במקום להסתובב כאן ככה סתם ולדבר על עצמך, תלך ותעזור לשתיך. שתייה? מה קרה לשתייה? היא הלכה ולקחה את הבנות להתקלח. מה רע בלהתקלח? לא רע בזה, אבל היא לקחה אותם למרתף. אוי, השתלם! וואי, זה כל היה במרתף הזה. לאן לקחו הכל אותי? בסדר, בנות? אנחנו נראות לך בסדר? לא. אני רוצה להגיד לך שזאת ממש חוצפה. לקחו אותנו למרתף. מרתף! והכניסו אותנו לתא קטן. מאוד קטן! וכשפתחנו את ברז המים, המים היו חמים? קרים! קרים. אוי, אני נורא מתנצלת, מצטערת. אני רוצה לספר לך, אני הייתי בהרבה מקומות בעולם. הרבה! ובחיים שלי לא נתקלתי בכזאת קטסטרופה. מה שהיא אמרה. אני נורא מצטערת, אבל זו טעות שלכם. אתם הלכתם למקום הלא נכון. הייתם צריכים ללכת להתקלח בחדר שלכם. חדר? לזה את קוראת חדר? ירי, כפרה. לא כדאי ושווה להתעצבן. הבאתי לך את המשאף שלך. אוי, נורא לפתוח. עכשיו יותר טוב לי. מה בסך הכל ביקשתי? קצת לבלות, קצת לעשות שופינג, קצת ליהנות, לנוח. מה? בואי נלך להירגע. בואי, לא שווה. אולי תלכו לחדר ותפתחו חלון. אוויר הרים נפלא שם. כשניסינו לפתוח את החלון, לא את החדר, את החלון. כן, אז תסתכלי, הידית נשארה לי ביד. נלך להירגע. היסטרית. איזה צעקות! מתפוצץ לי הראש. מה קרה? מי צועק? שתי הנשים הנפוחות האלה חושבות את עצמן. תדברי יפה על האורחים שלנו. אלה לא אורחים, אלה אויבים. שום דבר לא טוב להם. חושבות את עצמן. סדינה, אני קוראת אותך לסדר. מה? לא הבנתי. תרגיעי. בסדר. אני רגועה. עוד מעט יגיעו לפה האווה וגירית, ואז תראי מה זה. אני לא מוכנה להישאר. אפילו רגע. זה לא בבקשה, המפלצות מגיעות. סדינה! אני הולכת. כבר מאוחר. אמצע הלילה. זיק דרבה.
איזה מקום. הנה היא. הנה היא! עכשיו נראה. עכשיו נראה. אפשר לעזור לכם? אפשר לעזור לכם? כן, בדיוק. אתה תוריד את החיוך מהפנים. שוב פעם. אני רק מסתכל. אם את אלוהים, את יכולה לעזור לנו. את אלוהים? לא. אז לא תוכלי לעזור לנו, נכון? נכון. אנחנו שילמנו כסף על הטיול הזה. הרבה מאוד כסף. ואנחנו מצפים לתנאים. תנאים הולמים. ואני לא מוכנה להיכנס לחדר ולמצוא שם מיטה זוגית. מה לא בסדר במיטה זוגית? את לא מצפה שאני אכנס איתו לאותה מיטה? אמנם אנחנו נשואים, אבל אני אישה הגונה. אנחנו מעדיפים מיטות נפרדות, מטעמי נוחות. לא מטעמי נוחות. הוא גונב לי את השמיכה. את נוחרת? סליחה. אנחנו חשבנו שאנחנו מגיעות לבית מלון, ולא איזה, חיליק, איזה? פונדק. בדיוק, פונדק. פונדק? פונדק. בפונדק קטן, בנמל קטן, שם היין אדום ונוצץ. בפונדק קטן הן ישבו שלושתן עם קברניט לו, רגל מעץ. ואמר הקברניט, אין דבר, עוד מחר תישאני ספינה אל הים הכחול, עוד מחר אל הים הכחול, עוד מחר. האחת נשקה, השנייה צחקה, השלישית את שפמות תקצץ. בפונדק קטן כך ישבו שלושתן עם קברניט לו, רגל מעץ. ואמר הקברניט אין דבר, עוד מחר תישאני ספינה אל הים הכחול, עוד מחר אל הים הכחול, עוד מחר. אז לקח חתן מפונדק קטן, האחת על אופנוע מעץ, ונותרו שתיהן בפונדק השן עם קברניט לו, רגל מעץ. ואמר הקברניט אין דבר, עוד מחר תישאני ספינה אל הים הכחול, עוד מחר אל הים הכחול, עוד מחר. לפונדק דומם אז נכנס קוסם והפך השני